קודם כל נדבר קצת על חג הסוכות בעזר השם כמה שניתן. צריך לדעת שהאזינו, אמנם יש פה רמז גם לחג הסוכות, כי כתוב בפסוק יסובבנו ירוננהו. כתוב בפסוק, אומר שם רש"י, שהקדוש ברוך הוא סיבב אותם בענני כבוד. יש לנו כאן רמז בחג הסוכות הבא לנו לטובה. כידוע שהגמרא מביאה מחלוקת במסכת סוכה, עם זה שהקדוש ברוך הוא השיב אותנו בסוכה, הכוונה בסוכות ממש, או של רק זכר לענני הכבוד, מביאה הגמרא שתי דעות. שיטת רבי אליעזר בגמרא, שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בענני הכבוד, שיטת רבי עקיבא בסוכות ממש הושיב אותם, כך מביאה הגמרא. אבל רש"י מביא, כסובבנו, כותב רש"י, סביבן והקיפן בעננים, ולכן אנחנו יושבים בסוכה, זכר לאותם ענני הכבוד, שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה. אנחנו היום בעזר השם רוצים לדבר על מהות השמחה שיש בחג הזה, בגלל שבכל חג יש מאפיין, כך אנחנו אומרים בכל אחד מהחגים. בחג הפסח הזמן שהוא זמן חברתנו, והזמן של חג השבועות הוא זמן מתן תורתנו, ואילו חג הסוכות הוא זמן שמחתנו. וכל אחד שואל את עצמו, מה זה זמן שמחתנו? מה נעשה ביום הזה? מה זמן השמחה שיש כאן? זמן שמחתנו? איזה מין שמחה יש ביום הזה? על רקע מה? בכל חג, כותב הרמב״ם, יש מצווה לשמוח, אבל כאן בחג הזה יש ריבוי שמחה, והשאלה, מה ריבוי שמחה? מה קרה? מה הזמן שמחתנו הגדול שיש בחג הסוכות? אם היו שואלים אותי באיזה חג צריך לשמוח, אני הייתי בוחר את חג השבועות, זה הזמן שצריך לשמוח בו ביותר, כי קיבלנו תורה. מה קרה בחג הסוכות? לא קרה לכאורה שום דבר. והרמב״ם, שהוא מדבר על מצוות הסוכה, כותב הרמב״ם בהרחבה גדולה, מצוות השמחה, כותב הרמב״ם בפרק ח' מלכות לולב, אף על פי שכל המועדות מצווה לשמוח בהן, כותב הרמב״ם, אם כותב בחג הסוכות, כותב הרמב״ם, השמחה הייתה גדולה מאוד, שמחה יתרה, שנאמר ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים, וכיצד היו עושים, ערב יום טוב הראשון, היו מתקינים במקדש מקום לנשים למעלה ולאנשים למטה, כדי שלא יתערבו אלו עם אלו, מתחילים לשמוח במוצאי יום טוב הראשון, ובכל יום ויום מימי חולו של מועד מתחילים, מאחר שהקריבו את קורבן התמיד של בן הארבעים, לשמוח לשאר היום עם כל הלילה. ואיך הייתה שמחה זו, אכלים מכה לפניהם, ומנגנים בכינור, ובנבלים ומציתיים, כל אחד ואחד בכלי שיר שהוא יודע לנגן בו. הרמב״ם לא מזכיר מילה אחת משמחת בית השובבה, אבל כאן מדבר בהרחבה גדולה על השמחה שהיה בחג הסוכות. ומי שיודע בפה בפה, ורוקדים ומספקים ומטפחים ומבזזים ומקרקרים, כל אחד ואחד שיודע, ואומרים שירות ותשבחות. אומר הרמב״ם, את השמחה הזאת לא היו עושים אותה עמי ארצות, אלא היו עושים אותה רק גדולי חכמי ישראל וראשי הישיבות והסנהדרין והזקנים והחסידים ואנשי מעשה, הם היו מרקדים. אבל כל העם, האנשים, נשים, כולם היו באים כבר לראות ולשמוע. הם לא היו רוקדים, הריקודים האלה ראה צדיקי הדור, הם היו רוקדים שם. וכל הריקודים האלה שהיו יוצאים בתוך בית המקדש, היה סביב אותם צדיקים, ראשי הסנהדרין וראשי הישיבות. זו שמחה מיוחדת מאוד, שכאן כתוב בדברי רבותינו. השמחה מתבטאת בשמחה שרק הצדיקים השתתפו בה, ועמי ארצות רק הסתכלו. נושא בפני עצמו שצריך לבאר מה זה השמחה הזאת, שרק צדיקים משתמשים בריקודים האלה, אף אחד לא משתמש, מה זה, אם זה שמחה של חג הסוכות, כולם צריכים להיות שם. אז כבר רבותינו דנים על זה, למה הרמב״ם מתכוון. בכל אופן, אלה דברי הרמב״ם, למדנו שיש בחג הסוכות יש שמחה מיוחדת. כל אחד שואל את עצמו, לכל חג יש מאפיין. בפסח יצאנו ממצרים, שבועות קיבלנו תורה, סוכות לא היה כלום. בחג הזה לא היה כלום, בתאריך הזה שנקרא ט"ו בחודש תשרי לא קרה כלום. אז מה פתאום קבעו את חג הסוכות בחודש תשרי? כי אנחנו דנים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים וישבנו בסוכות. ישבנו בסוכות גם בניסן וגם באייר וגם בסיוון וגם בתמוז וגם באב וגם באלול וגם בתשרי וגם בחשוון, כל השנה ישבנו בסוכה. אז למה הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא בסוכות ישבו שבעת יומים לזכר זה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו מעיני הכבוד יושבים דווקא בתשרי? כל חודש בימות השנה שנשב בסוכה קיימנו את המצווה הזאת, מה פתאום דווקא בתשרי? בא הטור בסימן תרכ"ה ואומר סיבה. היות ובקיץ נוהגים כולם לשבת בסוכות, בעבר לא היו מזגנים ואנשים לא ישבו בבתים, כשהיה חם היו יוצאים החוצה ויושבים בחוץ בתוך פרגולה, יושבים שם איזה, עשו מסככים באמצעות גפנים ויושבים בחוץ, זה הזמן שאנשים היו נחים, ואז כשמגיע הזמן הזה שנקרא חודש תשרי, אז כולם כבר מקפלים את כל הסוכות ונכנסים פנימה, כי מתחיל זמן הגשמים, האוויר כבר משתנה, האוויר יותר טוב, כבר לא כל כך חם, אז מקפלים את הסוכות, מכניסים אותה פנימה, כי זה כבר זמן שמתחיל ירידת גשמים. ובדיוק אז אתה, הקדוש ברוך הוא מצווה לצאת החוצה ולבנות סוכה, אז כולם יודעים שהיא נעשתה לצורך מצוות סוכה. אומר הרמב״ם, אם היו עושים סוכה בקיץ, לא היית יודע שזה נעשה לצורך מצווה. למה?
כי כל אחד יושב בסוכה בקיץ, אז מילא אתה לא מבין שזה דרך כלל מה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אבל הטור לא אומר סיבה למה בט"ו בחודש תשרי, ולמה לא בכ"ט, למה לא בתחילת חודש חשוון, שישבו בסוכה מראש חודש חשוון, עד זין בחשוון, עד שלא מבקשים על הגשמים, שאין זמן שאילת גשמים, אז מילא יכלו לשבת בסוכה. למה הרמב״ם כותב, למה הטור כותב שהישיבה בסוכה היא דווקא בתאריך הזה, כיוון שכולם מקפלים סוכות, וכאן לא מקפלים סוכות, אלא עד הרמב״ם נשארים בתוך, מוציאים סוכה החוצה, זה סימן שאנחנו מקיימים את המצווה של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר, גם אם זה היה בראש חודש חשוון, גם היה אותו דבר. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא בחר דווקא את התאריך של ט"ו בחודש תשרי, השאלה שוודאי שמונח כאן משהו. ראיתי בספר גדולה ומשקה, הוא שואל שאלה, כתוב, הוא לא מביא איפה המקור לזה, אבל המקור הזה מופיע בדרך השם לרמח"ל. דרך השם לרמח"ל אומר שכל אחד ואחד מהחגים יורדים מההשפעות של אותו חג. יורדים. זאת אומרת, בחג הפסח, כל ההשפעות שהיו בחג הפסח, לפני כשיצאנו ממצרים בשנת 2448, אותן השפעות יורדים גם עכשיו. אז כל אחד יכול לצאת מהמצר שלו, כל אחד יכול לצאת ממצרים. אותן מעלות רוחניות שהיו אז חוזרים גם עכשיו. יש לזה גם השלכות הלכתיות. מצאנו הלכה שנחקקה בשולחן ערוך, אסור לתרום דם בערב חג השבועות. כך נפסק בשולחן ערוך, כי הגמרא מביאה שיש שד אחד שקוראים לו תבורך, שנכנס במקום הקזת הדם. אומרת הגמרא, גזרו שלא לתרום דם בשום אחד מערבי המועדים, כך נפסק בשולחן ערוך, עד הוא חג השבועות. בגלל חג השבועות אסור לתרום דם גם לא בערב פסח ולא גם בערב סוכות. למה? ישנו שד שנקרא תבורך. זאת אומרת, הגמרא, השד שנקרא תבוח, זה שד שהיה לפני מים עד הר סיני, שהשד הזה ניסה למנוע מהם לקבל את התורה. מה זה קשור עכשיו שאסור לתרום דם, מה הקשר? התשובה היא שהכל חוזר. אם אותו שד חוזר, ואותו מעמד הר סיני חוזר, וכל אותם מעמתם מהלכים שהיו חוזרים בחזרה, אז עם מילה, הכל חוזר בחזרה. אז כל חג חוזרים אותם אורות שהיו אז, אותם כוחות שהיו אז, כך כתוב במפרשים. אם ככה, אנחנו יכולים להבין טוב מאוד. ראש השנה, למה נידונים בני האדם? כי ראש השנה, נידון האדם הראשון, כמו שהזכרנו לפני ראש השנה. שער אשר נעלה במחשבה, השנייה ניתנת עם מלאכי השרת, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית תכניתו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירי שרה, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בדימוס, אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה. בראשית הבריאה, ככה כולם יעמדו בדין ביום זה. אז היום הזה נקבע כיום דין. אותו דבר, יום הכיפורים, שברוך השם אתמול, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להתנקות מהעוונות שלנו לפני בסך הכל 25-26 שעות יצאנו מיום הכיפורים. זה זכר למה שהיה הכפרה הראשונה שהייתה לעם ישראל על חטא העגל. משה רבינו ירד מהר סיני והודיע לעם ישראל שיתכפר להם חטא העגל. אז כל הכפרה הזאת נעשתה ביום הכיפורים. אז כל יום הכיפורים חוזר מחדש אותו תהליך שהיה ביום הכיפורים. כל דבר חוזר לנקודת השורש. אותו דבר חנוכה, אותו דבר פורים, כל דבר חוזרים, אותם דברים, אותם כוחות אפשר לפעול כמו שהיה. בט"ו בחודש תשרי לא היה שום דבר, שום דבר לא. מה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר לשבת בסוכה? מה קרה? אנחנו משווים עכשיו, אפשר לשבת כאן במה חשבה. אם העניין הוא ישיבה בסוכה, האמת מה שהיה צריך להיות, היינו צריכים לאכול מצה בסוכה. זה מה שהאמת היינו צריכים לעשות. כי אדם שיש לו סוכה 7/7, לך תאכל שם את החוק חג החירות בתוך 7/7. מאוד קשה לחוק שם, אבל האמת היא ששם היינו צריכים לאכול את זה. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, בסוכות ישבנו, והקדוש ברוך הוא שם נאכל את המצה. זה היה צריך להיות האמיתי ביותר. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, את חג הסוכות אתם תחגגו בט"ו בחודש תשרי. והשאלה היא למה. ידוע דברי הגוי מווילנה. הגוי מווילנה אומר תירוץ שכולם איתו חוגגים. האמת היא שיש מה לחגוג עם התירוץ הזה. התירוץ הזה פותח פתח להבנה של כל חג הסוכות, בלי הגוי מווילנה אין לו הסבר לכאורה. מביא הגוי דברי מדרש שלא נמצא בידינו. הוא מביא דברי מדרש, מה שכתוב בחז"ל. בחז"ל כתוב מה שכתוב ברש"י בפרשת ויקל. ויקל משה את כל עדת ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. משה רבינו הקיל את כל עם ישראל למחרת יום הכיפורים, ומשה רבינו מצווה אותם בשם הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, לאחר שהקדוש ברוך הוא הסכים להשרות את שכינתו חזרה על עם ישראל. וויקל משה, אומר רש"י, י"א בתשרי היה, מצווה אותם משה רבינו להביא תרומות למלאכת המשכן. הם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר, שני בקרים. זאת אומרת, היום הראשון, היום משה רבינו הקיל אותם, זה י"א בתשרי, מחר ומחרתיים, י"ב וי"ג בתשרי, הביאו נדבות למלאכת המשכן, שנאמר, הם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר,
ביהודה אומרת התורה, משה רבינו אסף את כולם וציווה אותם לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן, שנאמר והמלאכה הייתה דיים והותר, יש פר לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. ביום ט"ו בחודש תשרי, אומר הגאון מווילנה בשם המדרש, מסר משה רבינו לעושי המלאכה, מסר להם את הכלים כדי לעסוק במלאכה. ברגע שעושי המלאכה התחילו לעסוק במלאכת המשכן, זה היה בסוכות, שעדיין לא ניתנה תורה, חג הסוכות עדיין לא ניתן להם, אז ניתנו להם הכלים לעסוק במלאכת המשכן, כל אותם חכמי לב, כל אותם נשים שקיבלו לטבות במלאכה של הצביעה, כל אותם אנשים שפעלו בפעולה הזאת, ברגע שקיבלו אנשים לעסוק במלאכת המשכן, באותו רגע חזרו ענני הכבוד. אומר הגאון מווילנה, ב-17 בתמוז, יום עשיית העגל, הסתלקו להם ענני הכבוד. למה ענני הכבוד דווקא הסתלקו? אומר הגאון מווילנה, פשוט מאוד, היום, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושת המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן לישראל ניתן על ידי שלושה פרנסים טובים, ושלושת הפרנסים הטובים זה משה, אהרון ומרים, המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותו של אהרון. היות ואהרון עשה את העגל, ברגע שהוא עשה את העגל, הקדוש ברוך הוא סילק את ענני הכבוד. ממתי? ב-17 בתמוז. 17 בתמוז התעלק, וביום שמשה רבינו חזר עם הבשורה, וחזר עם עשיית המשכן, ברגע שהתחילו לעשות את המשכן, אומר הגאון מווילנה, חזרו ענני הכבוד. להיות וחזרו ענני הכבוד, מתי הם חזרו? בט"ו בחודש תשרי. אומר הגאון מווילנה, לכן יושבים בסוכה, זכר ענני הכבוד, בט"ו בתשרי, שלא כמו הטור שאומר לך שהסיבה היא כי כולם מקפלים סוכה, וכולם בורחים מהסוכה, ואנחנו רוצים סוכה, אומר הגאון מווילנה, לא, ביום הזה חזרו ענני הכבוד, והישיבה בסוכה, זכר ענני הכבוד, אם ככה, הכל מחובר באופן נפלא. הבעיה היא, מול דברי הגאון מווילנה, זאת לא בעיה, הגאון מווילנה היה לו מדרש, אבל יש פסוק בנביא לא ככה. הפסוק בנובי מופיע בספר נחמיה, בפרק ט', אני מקריא את הפסוק בפנים, אף כי יעשו להם עגל מסכה, ויאמרו זה אלוהיך אשר הלכה ממצרים, ויעשו נעצות גדולות, ואתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר, את עמוד הענן לא שר מעליהם, ויומם להנחותם בדרך. מה כתוב כאן? אומר הנביא נחמיה, דע לך שברגע שעם ישראל עשו עגל מסכה, העננים לא זזו. זאת אומרת, הגאון מווילנה מביא מדרש שהעננים הסתלקו ב-17 בתמוז וחזרו בט"ו בתשרי. אומר לך הנביא מפורש, העננים לא זזו. אני מקריא מדברי מדרש, מופיע במדבורה באופר שכף עוד י"ט. אומר בלעם, מה אקוב לו כבו אל ומה אזום לו זעם השם. אומר בלעם, בוא תראה, בנוהג שבעולם לגיון שמרד למלך חייב מיתה. ואלה כפרו בו ומרדו בו ואמרו אלה אלוהיך ישראל, לא היה צריך לחלותם, אם פגעו בקדוש ברוך הוא, לא היו צריכים לחלות אותם? ברגע שכך התנהגו וקראו לעגל אלה אלוהיך ישראל, אלא אפילו אומר בלעם, באותה שעה לא זז מחיבתם, ליבה להם ענני כבוד ולא הפסיק מהם לרגע אחד את המן והבאר. אז בואו המשיך להביא להם מן ובאר והעננים המשיכו הלאה, הכל המשיך כרגיל, כך מביא המדרש, אז יש לנו שני מקורות לעניין הזה שהעננים המשיכו. אומר הגאון מווילנה, העננים הסתלקו ב-17 בתמוז וחזרו בט"ו בחודש תשרי, פסוק בנביא בדברי מדרש. אז על מדרשים אתה יכול להגיד מדרשים חלוקים, אתה יכול להגיד את זה. על המדרשים זה מדרשים חלוקים, אבל כאן זה פסוק בנביא. הנביא אומר שהעננים לא זזו. אם העננים לא זזו, אז לכאורה, איך יכול הגאון מווילנה? לגאון מווילנה יש מדרש, השאלה איך זה מסתדר. ראיתי בספר דולה ומשקה, ראיתי רעיון נפלא ביותר. החתם סופר שואל שאלה עצומה. שואל החכם סופר, למה נשים פטורות ממצוות סוכה? אז כולם יודעים להגיד שמצוות סוכה זה מצוות עשה שהזמן גרמה, ומצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. אומר החכם סופר, אבל ידוע לכולם, שמצווה שהם היו באותו הנס, הם מקיימים אותה, למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה. לכן אישה חייבת בארבע כוסות, לכן אישה חייבת במקרא מגילה, לכן חייבת בחנוכה, כי הם היו באותו נס. אם ככה הוא שואל, אז למה נשים פטורות מסוכה, אם כל הסוכה זה זכר לענני הכבוד? אם זה דרך ענני הכבוד, אז הם יכולות לשבת שם, גם הם היו בתוך ענני הכבוד, אז למה הם לא יושבות בסוכה? יפה, הם היו באותו ענה, שואל אחר החתם סופר. אם ככה, מגיע להם שגם הם ישבו בסוכה. אומר החתם סופר תשובה, הדבר נקרא ביותר. אומר החתם סופר, כל העניין הזה של הישיבה בסוכה, אומר החתם סופר, הוא רק לאלה שנפלטו מהעננים, וחזרו בחזרה, חזר להם עננים בט"ו בחודש תשרי. אומר, אבל דבר נפלא. כתוב ברש"י, בפסוק שמופיע בעניין בפרשת, איפה זה כתוב? פרשת כי תצא, בעניין עמלק, שם בפרשת עמלק כתוב
שבשעה שאדם חטא, הענן היה פולט אותו החוצה. הענן היה פולט את החוטאים החוצה, כך מביא. אשר כוחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים האחרים. אומר רש"י, אלה שחטאו, הענן היה פולט אותם. יוצא שהחוטאים נפלטו מהענן. אומר החתם סופר, דבר נפלא ביותר. ברגע שעם ישראל יצא ממצרים, הקיפו אותם על ענני הכבוד. כל מי שחטא בחטא העגל נפלט החוצה מענני הכבוד. הם נפלטו החוצה. אבל אנשים, הוא אומר, לא נפלטו. אם הם לא נפלטו, אז הוא אומר, אז הם לא היו באותו נס. מה זה הנס? על מה אתה מדבר על הנס? כל מה שאתה מדבר איתי, שאלה שנפלטו חזרו בחזרה בט"ו בחודש תשרי. אבל הוא אומר, אלה שבכלל לא נפלטו החוצה, אז נשארו כל הזמן. באותו רגע שנמסרה המלאכה לעושי המלאכה במשכן, היות ונמסרה המלאכה לעושי המלאכה במשכן, אז מילא, כל אלה שהיו מחוץ לעננים חזרו בחזרה לעננים. אבל אלה שלא נפלטו מהעננים, נשארו כל הזמן בתוך העננים. אז הוא אומר, גם על פי זה מובן, אומר הספר דולה ומשקה, גם מה כתוב בנביא. הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא לא סילק את ענני הכבוד. איך הכל מבינה אומר שהקדוש ברוך הוא סילק את ענני הכבוד? אומר, זה פשוט מאוד. ענני הכבוד המשיכו להיות, כמו שכתוב בנובי. אלא מה? כל אלה שחטאו בעגל, הענן פלט אותם החוצה. אז הם היו בחוץ. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא נתן לעשות את מלאכת המשכן, וחזרו ענני הכבוד, לא שהעננים הסתלקו, חזרו ענני הכבוד לכסות את אותם אנשים שהיו בעגל. אז זו השמחה שהייתה בט"ו בט"ו בחודש תשרי, שחזרו אותם אנשים להיכנס תחת העננים, זו הייתה השמחה שהייתה אז. ולכן הישיבה בסוכה, שאותם כל אלה שנפלטו בעקבות חטא העגל, נפלטו החוצה מחוץ לענני הכבוד, חזרו בחזרה אחרי ענני הכבוד. כך מבאר הספר דולה ומשקה על פי דברי החתם סופר. בכל אופן נשאלת השאלה, מה המצווה הגדולה שאנחנו יושבים בסוכה דווקא בתאריך ט"ו בחודש תשרי, מה מונח בה? לפני שניכנס לעומק הדברים, רק עוד נקודה אחת. כתוב בחז"ל שבחג הזה נאמרו שלוש פעמים המילה שמחה. כך כתוב בחז"ל: ושמחת בחגיך והיית השמח ושמחתם לפני השם אלוקיכם. שואל המדרש, פרשת אמור ילקוט שמעוני עוד תרנ"ד, למה נאמר בחג הזה שלוש פעמים שמחה? בעוד אתה מוצא שבחג הפסח אפילו לא נאמר לו אפילו פעם אחת שמחה, אין מופיע, לא מופיע בפסח. שואל המדרש למה? לא רק שלא נאמר בו שמחה, אומר המדרש, גם לא אומרים בו הלל השלם, כמו שאומרים בחג הסוכות. לא אומרים הלל השלם, וגם לא נאמר בו שמחה. שואל המדרש למה? אומר המדרש, כי בחג הפסח נידונים על התבואה. ואדם מכניס את התבואה הביתה, הוא לא יודע אם התבואה תצליח, לא תצליח, הוא לא יודע מה יהיה איתה. אין עדיין תבואה. אז לכן הוא לא נמצא במצב רוח של שמחה, לכן לא נאמר בו שמחה. ועוד, שהמצרים טבעו, אז גם לא נאמר בו הלל שלם, אומר המדרש. בחג השבועות נאמר פעם אחת שמחה, שנאמר ועשית חג שבועות להשם אלוקיך ושמחת אתה וביתך. פעם אחת שמחה כן נאמר בו. שואל המדרש, למה נאמר בו שמחה? למה נאמר שמחה? אומר המדרש, משום שבחג השבועות כבר מכניסים את התבואה הביתה. אם מכניסים את התבואה הביתה אז אדם שמח, הוא רואה את התבואה מול העיניים שלו, זה מביא לו שמחה, לכן נאמר בו שמחה. אומר המדרש, בראש השנה לא נאמר שמחה. למה לא נאמר שמחה? כי אדם נידון ביום הזה, הוא לא יודע מה ייגזר עליו, אז לא נאמר בו שמחה. ביום הכיפורים לא נאמר שמחה, כי זה המשך של ימי הדין, לכן לא נאמר שמחה. אומר המדרש, אבל כיוון שהגיע חג הסוכות, וחג הסוכות יש שלושה דברים, למה? כי א', יצאנו בחנינה, אומר המדרש, לאחר ראש השנה ויום הכיפורים, יצאנו מיום הדין לשלום, וחוץ מזה שגם התבואה נמצאת בבית, וחוץ מזה שנמצאים גם הפירות בתוך הבית, אז גם הפירות וגם התבואה וגם יצאנו בדימות, אז שלוש שמחות יש, וכנגד שלוש השמחות האלה, לכן כתוב שלוש פעמים שמחה. כך אומר המדרש בפרשת אמור. טוב, אלה הדברים הנפלאים שאומר המדרש, זה דבר שצריך ביור, מה השמחה הגדולה שיש בחג הסוכות, ננסה בעזרת השם בהמשך להסביר את הדברים. המדרש שואל, ולמה לוקחים ארבע מינים? אומר המדרש, נקרא את המדרש, מופיע בתנחומה, עוד י"ח, פרשת אמור, אותו דבר מדרש רבה, בעיקר בפרשה ל"ב. משל למה הדבר דומה? משל לשני בני אדם שנכנסו לדין לפני המלך, ולא היה יודע האדם מה ביניהם אלא המלך בלבד. שניים נכנסו לדון אצל המלך, אף אחד לא יודע על מה מתנהלים הדיונים, רק שניים יודעים. מי זה? אותם שניים שנכנסו לפני המלך. דן המלך אותם, ולא היו יודעים הבריות מי נוצח את חברו. אף אחד לא היה יודע מי ניצח את החבר. אמר המלך, מי שלוקח בידו עגין, מי שמחזיק בידו את השרביט של המלך, ידוע שהוא ניצח. כך אומר המדרש, ישראל ועובדי כוכבים נכנסים לדין לפני הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים, ואין הבריות יודעים מי ניצח. אמר הקדוש ברוך הוא, תלו לולדכם בידיכם, שידעו הכל שאתם זכיתם בדין. וכך אמר דוד המלך, אל תרננו כל עצי יער לפני השם. מתי? כי בא לשפוט את הארץ ביום הכיפורים. מה ישראל עושים? ממתינים עוד חמישה ימים, כדי שידעו הכל שישראל זכו, ולקחתם לכם ביום הראשון. זאת אומרת, זה שאדם מחזיק
מחזיק בידו לולב, זה סימן שהוא ניצח ביום הדין. כל אחד שואל, מה קרה? מה יש בלולב הזה? שבלולב הזה אתה מנצח את יום הדין, מה קרה? על פי זה, ראיתי בספר כמוצא שלל רב, שמסביר על פי זה מה שכתב תלמיד המהר"ם בנט, להסביר מה שהגמרא אומרת, שרב אחא בר יעקב היה לוקח את הלולב הלוך וחזור ואומר לשטן, גירי בעיניך, זה חטא בעין שלך. הוא שואל, למה הוא דווקא לקחת את הלולב? מה יש בלולב? הוא אומר, תשובה פשוטה מאוד. אם אתה אומר שבאמצעות הלולב מתברר לך שניצחת את הדין, הלולב מהווה ניצחון על הדין, אז לכן הוא לקחת את הלולב ואומר, אתה השטן ניסית כל החודש הזה לקטרג עלינו, הנה השטן גירה בעיניך, אתה רואה שלא הצלחת לקטרג עלינו, אנחנו מצליחים להחזיק את הלולב, וזה הסימן שהקדוש ברוך הוא איתנו. כך מבאר הספר כמוצא שלל רב בשם תלמיד המהר"ם בנט. אני רוצה להיכנס לעוד נושא אחד, ואת הכל אנחנו נקשור בעזרת השם בחבילה אחת לקראת הסוף, אבל בואו נשים לב לעוד נדבך אחד. הגמרא אומרת, משנה במסכת סוכה דת כ"ח עמוד ב', כל שבעת הימים אדם עושה סוכתו כבר ובתוארי. בשבעת ימי חג הסוכה, חג הסוכות, אדם עושה את הבית שלו ארי והסוכה שלו היטב. שם אוכל, שם יושן, שם מדבר, שם, הכל בסוכה. את הכל הוא עושה בסוכה, מה שהוא עושה בבית, שם הוא עושה, את הכל הוא עושה שם. אומרת הגמרא, אבל אם ירדו גשמים, אז הוא עוזב את הסוכה. מתי אומרת הגמרא? ממתי מותר לעזוב את הסוכה? משתסרח המקפא. משלו משל למה הדבר דומה? לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו קיטון על פניו. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו רבו קיטון על פניו. שפך לו את זה. אומרת הגמרא בדף כ"ט, מה זה המשל הזה? שפך לו רבו קיטון על פניו ואמר לו, אי אפשר בשימושך. רוצה להגיד לו, אני לא רוצה את העבודה שלך, אי אפשר בשימושך. יוצא שכל העבודה שלו, כבר לא רוצה את העבודה שלך. זה חג הסוכות וזה עניין של המים. טוב. לא מצאנו דבר כזה בשום דבר אחר מלבד סוכה. לא מצאנו אדם שבא לעשות שילוח הקן, ויונה ברכה בו, שהקדוש ברוך אומר לו, שמע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתעשה שילוח הקן. אדם מתעטף בציצית, וכשהוא התעטף בטלית נקראו לו שני חוטים, והציצית נפסלה, לא כתוב שם שכאילו שפך לו רבו קיטון על פניו, ואמר לו, לא רוצה את הציצית שלך. בשום מקום לא מצאנו את זה. אדם שבא לפתוח את הגמרא ונסגרה לו הגמרא, אומר, שמע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אלמד. לא מצאנו דבר כזה בשום מקום. בחג הסוכות, אתה נכנס לסוכה, ירד לך גשם, מה הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך. איפה מצאת דבר כזה? בשום מקום לא, לא נקרא לך ציצית ולא עפה לך עיונה, בשום דבר לא. אתה באת את הצדקה לעני, אומר, רגע, אני אלך לאוטו, אני ברח, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הצדקה שלך, רוצה את הצדקה שלך. אני ברח, ברח, תתן למישהו אחר. מה פתאום כאן כתוב במשנה, אדם שנכנס לו גשם לתוך הבית, הקדוש ברוך אומר, לא רוצה את העבודה שלך. למה לא רוצה? שיידר על גשם. אדרבה, הלכה היא, חישב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה על הכתוב, כי לא עשה. ישבתי בסוכה, רציתי לקיים את המצווה, יורד גשם, מה אני יכול לעשות? לא יצאה מצווה. להגיד שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את העבודה שלי, למה אתה מתכוון בצורה הזאת? זו שאלה נוספת, זה ראיתי תשובה שמביא בשמות יעקב, שבדורו הוא נכנס להיות הרב של מקום שנקרא ורמיישה, ובאו לשאול אותו שבחודש כסלו, אז הוא התמנה שם לרב, בחודש כסלו תע"ה, לפני 300 שנה, לא נראתה הלבנה, לא ראו לבנה, היה כל השבועיים הראשונים של החודש, כל השבועיים האלה היה גשם. היה גשם, היו עננים, לא הצליחו לראות לבנה. יש דברים כאלה בחוץ לארץ שיורד גשם רצוף, אנחנו פה לא מכירים את זה, אבל בחוץ לארץ יכול להיות גשם רצוף שבועות בלי הפסקה. ומילא היה, לא היה, עננים לא זזו, ואז נמילא לא ראו את הירח. הורו להם לתושבי המקום, רבנים מקפעם, שאם קורה להם חודש כזה שלא רואים את הלבנה, הם צריכים להתענות. למה? כי גדולה הלבנה כהגבלת פני שכינה. אם לא רואים את הלבנה, סימן שהשכינה לא רוצה לראות אתכם. אז צריך להתענות, ככה הורו להם. הם שאלו אותו, אם כך לנהוג. אמר, אין דבר כזה. לא מצאנו דבר כזה שאומרים למישהו שאם הוא לא זכה לקיים את המצווה, רוצה לקיים את המצווה ולא יכול, שהוא צריך להתענות. דבר אחד מצאנו, רק בסוכה מצאנו משפט כזה שכתוב בחז"ל. אדם שרצה לקיים את הסוכה ושפכו לו מים בפנים, כאילו רבו שופך לו קיטון על פניו, אבל חוץ מזה לא מצאנו אחד שלא מצליח כמצווה, חשב אדם לעשות מצווה ולא עלה בידו, מעלה וכתוב כאילו עשה. מה פתאום כאן בחג הסוכות נאמר היסוד הזה, שחישב אדם לעשות מצווה ולא עלה בידו, כאילו שפך לו רבו קיטון על פניו. אני רוצה לעסוק בעוד נקודה אחת, שהיא פלא מופלא. כולנו יודעים בסייעתא דשמיא, אתמול בערב לפני 27-8 שעות יצאנו מתפילת צינעילה, בסייעתא דשמיא. כולנו בטוחים בעזרת השם בסייעתא דשמיא, כמו שכתוב בפסוק, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלטוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך, עשינו סעודה גדולה, ברוך השם, יצאנו מיום הדין, כולנו סמוכים ובטוחים שנחתנו לשנת חיים ושלום וכל טוב סלע. כולנו בטוחים בעזרת השם. אבל מה אני יכול לעשות? שבספרים הקדושים כתוב שהדין לא נגמר. אף על פי שאתמול רקדנו בשמחה גדולה לשנה הבאה בירושלים הבנויה. אבל כתוב מפורש בזוהר הקדוש, זה מקור הדברים. שעד שהפתקים לא נמסרים לשלוחים,
אני לא נגמר. אז יכול להיות אדם שרשום בהתנה או רשום בהזמנה לטיסה, אבל כל זמן שאין לו כרטוס ביד, שהכרטיס לא קיבל אותו, אז המילה לא שווה שום דבר. אז אחד אדם יכול לשמוע ביום הכיפורים, אבל עדיין הפתקים לא נמסרו לשלוחים. הרבה מקטרגים מכאן ועד הגיחון כתוב בחז"ל, אני מדבר על זה כדי שהאורחיים הקדוש מדבר על זה בהרחבה גדולה, שלפעמים דברים שנמסרו, כל זמן שלא נמסרו לביצוע, אפשר המלאכים, המקטרגים, יש להם אפשרות למשוך את זה חזרה. כך אומר האורחיים הקדוש, ואז ממילא אומר, גם אם נגזר עליך דברים, אם זה לשלילה, ודאי שאדם יכול למשוך חזרה, בעזרת השם, ואם זה לחיוב, אז זה לא סימפטי, שהקדוש ברוך הוא גזר עליך ואפשר למשוך את הדין בחזרה. אז כתוב שיום הדין לא נגמר. מצאתי בכמה וכמה ספרים שנותנים את זה במפורש, שהימים האלה הם ימי תשובה, ואחרי יום הכיפורים נתנו לנו עוד 10 ימי תשובה, שנגמרים בהושענא רבה, ועד שלא נגמר הושענא רבה, לא נגמר יום הדין. אני מוכן לקרוא בפניכם ספר של סדר היום, לרב רבי משה בן מכיר, הוא כותב, למחרת יום הכיפורים, יעסוק במצוות שלפניו, סוכה, לולה, אתרוג וערבה, כי חבלת השם עלינו רצה לזכות את ישראל, והרבה לו במצוות בימים הנוראים האלה, כדי להשלים נפשותנו עד שביעי לחג, שהוא יום השנה רבה, ובו נגמר הדין, וניתן הפסק דין, אם לטוב ולמוטב, ולכן צריך כל אדם להיות ירא בליבו, עדיין לא נגמר דינו, משפטו תלוי. כך כותב על סדר היום. הסדר הרבה יותר חמור בראשית חוכמה, כותב הראשית חוכמה בשער הקדושה. וימים אלו של חג הסוכות צריכים להיות בתשובה וברעדה. שימים אלו ניתנו כדי להעריך על האדם שישוב בתשובה, ואין הפתקאות נמסרים ביד השלוחים עד ליל שמיני עצרת. עד ליל שמחת תורה, הפתוקים לא נמסרים לשלוחים. ככה כל אחד שואל את עצמו, אז מה החגיגה הגדולה? ושמחת בחגיך, שלוש שמחות, כולם שמחים, ריקודים, הדין לא נגמר. אמרנו מקודם, שבראש השנה לא שמחים כי זה הדין, ביום הכיפורים לא שמחים כי זה יום הדין. מתי שמחים? בחג הסוכות. למה? יצאנו בדימוס, יצאנו בחנוכה, חנינה, אפשר לשמוח. איזה לשמוח? על מה אתה מדבר איתי? יום הדין במלוא תפארתו. עד היום הזה שבו נמסרים הפתקים לשלוחים, אנחנו עדיין בעיצומו של יום הדין. אז מה השמחה הגדולה שישנה כאן? כדי להבין את יסודם של דברים, בואו ניכנס לעוד סוגיה אחת או שתיים, ונתחיל לסגור קצוות. ידוע לכולם שאומות העולם יבואו לעתיד לבוא, גמרא במסכת עבודה זרה בדף ג', אומרת הגמרא שלעתיד לבוא יבואו אומות העולם ויבקשו מהקדוש ברוך הוא שכר. למה? לדעתם מגיע להם שכר, כי כל מה שהם עשו לצורך ישראל, והקדוש ברוך אומר להם לא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשית. אבל תן לנו מצווה אחת ונקיים אותה, והקדוש ברוך הוא יש לי מצווה קלה, סוכה, לא עולה כסף, כך אומרת הגמרא, מצווה קלה שאין בה חיסרון כיס, אני לא יודע למה בחרו את זה שאין חיסרון כיס, סוכה עולה הרבה כסף. בכל אופן, אצלהם כנראה עשו את זה מקרשים, מקדיקטים, כל מיני דברים שלא עולה כסף, יופי, עשו סוכה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז, שם להם 55 מעלות, כולם נותנים ביתה לסוכה יוצאים החוצה. הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, מה אתה רוצה מהם? מה אתה רוצה? גם עם ישראל, אם הקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה, הם יוצאים החוצה. והאומר רוב, המצטער חוצה מן הסוכה. אומרת הגמרא, כן, פטור פטור, אבל לא נותן ביתות. ביתות לא נותן. טוב, כל אחד שואל את עצמו מיד, מה הולך כאן? כשהקדוש ברוך הוא רוצה לסלק גויים, אז הוא מביא עליהם חמה. כשהוא רוצה לסלק את היהודים, הוא מביא עליהם גשם. למה? מה מגיע לזה? לזה מוצאים חמה מן הרתיקה, ולעם ישראל מוקים עליהם גשם. למה? מה החלוקה הזאת? למה לגויים מגיע חמסינים? אבל היהודים רוצים לגרש אותם, מכניסים להם גשם. מה מונח בזה? משל לאבא ששפך לו רבו קיטון על פניו. אז ראיתי כמה פרשים שונים. אומות העולם מונים לשמש. אם הם מונים לשמש, אז הקדוש ברוך הוא מוציא להם שמש. עם ישראל מונה לירח. כתוב בחז"ל שהירח ממנו מקור הגשם, כך כתוב תבוא לראש יוסף, ולקודקוד שם כתוב הפסוק שמה, שהכל נמגד גרש ירחים, הכל מגיע דרך הירח, כל עניין הגשם מגיע דרך הירח, והיות עם ישראל מקדש על פי הירח, לכן יורד עליהם גשם. אומות העולם שמקדשים על השמש, השמש זה המקור שלהם, לכן הקדוש ברוך הוא מוציא עליהם חמה מן הרתיקה. בכל אופן זה מה שכתוב בגמרא. כל אחד שואל את עצמו, מה זה המבחר הזה שהקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה? עוד אותו מבחן אפשר לעשות גם עם ציצית. הקדוש ברוך אומר להם, יש לי מצווה קלה, ציצית, שמע, זה יותר זול מאשר סוכה, זה עולה את הכל 50 שקל עם הציציות הכי מהודרות, אז אם אתה קונה את זה, יש לך ציציות, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חומה כבתקופת תמוז, וכל אחד אומר, מה, חמסין? אני לא יכול עם החמסין, מוריד את הציצית ומוריד את זה. אמרנו, אותו דבר אתה יכול לעשות גם עם ציצית. הקדוש ברוך הוא בחר דווקא סוכה, מה מונח דווקא בסוכה, שזה הנקודה של החיכוך, זה הנקודה להבדיל בין יהודי לגוי, שגוי יוצא החוצה, נותן ביתה, ויהודי נשאר. טוב. זה הערה נוספת. אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לעוד נושא אחד שכתוב במדרש. מקור הדברים הוא בסדר, שומרים אותו לפני הכניסה לסוכה, שהישיבה בסוכה מהווה מעין גלות. אם נגזר על האדם גלות, הוא מכפר את זה באמצעות הישיבה בסוכה. המקור לזה מופיע במדרש בפרשס אמור, אומר המדרש תנחומא. אמר רבי אלעזר בר מרנס, למה אנחנו עושים סוכה מיד לאחר יום הכיפורים? לומר לך,
שכן אתה מוצא בראש השנה, יושב הקדוש ברוך הוא בדין על כל באי עולם, וביום הכיפורים הוא חותם את הדין. שמא יצא דינם של ישראל לגלות, על כן עושים סוכה, וגולים מבתיהם לסוכה, והקדוש ברוך הוא מעלה עליהם כאילו גלו לבבל. לא פחות ולא יותר, אדם יוצא לסוכה, יש לו במדפסת סוכה יפה, יש לו סוכה רחבה, הוא יוצא לשם גלות. למדתי פעם גלות כזאת בסוכה, עם קישוטים יפים, עם אורות נצנצים, כל הזמן מעבד. ברוך אתה בבואיך, ברוך אתה בצאתך, מביאים לו בשר בקר ולשון וחרדל, וברוך השם מחלות טריות עם דבש, והפיינה גולוס אומר, הלוואי על כל יהודי גלות כזאת, וגלות דליקטס, מה שנקרא. יושבים שם ביחד עם אברהם אבינו, עם יצחק אבינו, איזה זיסר גולס, שרים כל הזמן, עמך ידי כגולס, נגזר עליך גלות, צא למרפסת, במרפסת, שם יצאת. מי שיש לו שבע על שבע בקושי נכנס בפנים רק עם כף נעליים. אפשר להגיד שזה גולס מסוימת. אבל ברוך השם, היום כולם יושבים בסוכות לא רעות, פחות או יותר. הוא יושב בסוכה, אם לא הוא, אז המשפחה שלו יושבת בתוך הבית, אבל לפחות הוא יושב בסוכה ברעת וגדולה. אז איזה מין, מה קרה, מה החגיגה הגדולה של הגולס הזה? אבל זה מה שכתוב כאן בחז"ל, וכל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן בגולס הזאת? בספר קו היושע, הוא מביא מה שכתוב בארי הקדוש, בפרי עץ חיים. כותב הארי הקדוש בשאר הפסוקים, אותו דבר מביא אבני סוסחור במאמרי חודש תשרי, שהסוכה הגימטריה של ה-91, והיא כוללת שני שמות משמות הקדוש ברוך הוא. ולכן אדם נכנס לצילה דמהמנותה, הוא נכנס לצל של הקדוש ברוך הוא. איך הצל הזה מופיע? הצל הזה מופיע תחת שתי שמות שנמצאות בסוכה, שם הוויה ושם אדנות. יוד ה' בר ה' זה השם שמספרו 26, ושם א' ד' נ' י' מספרו 65. ביחד, 65 ביחד עם 26, כותב הרי הקדוש, מספרו סוכה, סוכה, סמך וו חפי גימטריה 91, אותו דבר אדנות פלוס הוויה, הגעת ל-91. הישיבה בסוכה, אתה נכנס לתוך שתיים משמות הקדוש ברוך הוא, שם הוויה ושם האדנות, וזה הגימטריה שלהם מסוכה. אנחנו ננסה להבין מה מונח כאן ביסוד הזה. טוב, עד כאן ליקוט הדברים, ועכשיו צריך לחבר אותם לחוליה אחת ולעשות מהם בעזרת השם שרשרת, שנוכל לקשט איתה את הסוכה. אז בואו נראה איך אנחנו מקשטים את השרשרת הזאת עם כל המאמרים האלה ועושים מהם יחידה אחת נפלאה. מי שמאיר את כל עניין הסוכה באור נפלא הוא הגאון מווילנה בביאורו בשתי מקומות. אני אקרא את שני הדברים שלו בפנים. האחד מופיע בקול אליהו, מופע במאורות הגבור עמוד צדיקי, והשני מופיע ביהל אור בפרשת פנחס בליקוטים. אני אקריא את אחד אחרי השני את שני הרעיונות שלו, מהם ננסה להסביר למה הוא מתכוון. מה שנודע, כי ראש השנה ויום הכיפורים הם ימי דין, ואחריהם ימי רחמים. נגמר ראש השנה ויום הכיפורים, התחילו עכשיו ימי רחמים. להמתיק הדינים על ידי המצוות המקיפות אותנו, ואשר אנו מלאים ברכה בימים אלו. וזה עניין המשל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, לבטל חריפותו, והאדון שפך המים עליו, ורצה לומר שאינו רוצה המזיגה. זה קטע ראשון. קטע שני. וזה שכתב, שבא למזג הכוס לרבו, למה השתמשה הגמרא, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, משל לעבד שהביא שני צל לאדון שלו, לא, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. פירוש, על ידי מצוות סוכה, בא למזוג כוס, שהוא בגימטריה 86, שהיא בגימטריה אלוקים, אלוקים בגימטריה זה גם ב-86, אלוקים אני מקווה לא בקוף, אלא אלוקים בהי, אלוקים בהי הכוונה היא ל-86. הוא בא למזג את מידת הדין שנקראת אלוקים עם הכוס שמספרו 86, והוא על דרך משל מזיגת הכוס במים שבקיתון, ושפך לו הקיתון שבתוכו את המים על פניו, הוא פירוש שאינו רוצה לקבל ממנו מזיגתו, דהיינו ישיבה בסוכה, שמזיגת המים ליין, אלא שישאר היין שהם הגבורות בלי מיתוק. עד כאן דברי הגאון מווילנה, ננסה להסביר את הדברים. דברים נפלאים מאוד, פשוטים מאוד, אבל צריכים קצת לחשבן אותם כדי לדעת מה. זה רק מאוד פשוט מאוד. חג הסוכות בא לאחר יום הכיפורים. כולנו נחתמנו בעזרת השם לחיים. אבל יכול להיות שהקדוש ברוך הוא גזר יהיה לגזרות כדי לנקות את האדם מעוונות מסוימים. יש עוונות שצריכים איזה שהם איסורים וצריכים תיקון. אבל יש אפשרות למתק את אותה גזרה שנגזרה ביום הכיפורים ובראש השנה, למתק אותה. איפה אתה מתק אותה? אומר הקדוש ברוך הוא תצא לגלות, תצא מחוץ לבית. היציאה לגלות הזאת, הקדוש ברוך הוא מחשיב לך אותה כגלות. לאיפה אתה יוצא? לתוך סוכה. מה המספר של סוכה? אומר הגאון מווילנה 91. זה שם של אדנות ושם של הוויה ביחד. מספרות 91 זה הגימטריה של סוכה. מה עושה הסוכה? אם יצא לך מידת הדין בימים הנוראים, שמספרה 86, שזה אלוקים, וכוס בגימטריה 86, חף ואף סמך זה גם 86, הכוס הזה
תיקח את הקודשי מידת הדין ותיכנס עם מידת הדין לתוך הסוכה שמספרה 91, ששם זה שם ההוויה ושם האדנות, שני השמות האלה גם יחד, ושני השמות נמצאים ביחד במקומות האלה ששם ההוויה זה רחמים ושם האדנות זה רחמים, שם אתה יכול להינצל במידת הדין שיהיה אלוקים ושם אתה יכול ללכת. אומר עכשיו לדוגדק טוב מאוד מה שכתוב בחזר, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. מה זה משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו? למה לא עבד שהביא שני צל? אבל זה פשוט מאוד. יין, אומר הגאון מווילנה, זה דין. מים זה רחמים. זה הנהגה, תודה רבה. אז אם יש לך יין זה דין, ומים זה רחמים, משל לעבד, לא, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. הוא בא למזוג לו את הכוס, פירוש הדבר. אם יין זה דין, ומים זה רחמים, פירוש הדבר שהעבד הבא, האדון מחזיק עכשיו כוס של יין. מה הוא רוצה? רוצה העבד למזג את היין שנמצא אצלו ביד, ורוצה להוסיף בתוכו מים כדי שהיין לא יהיה כל כך חמור, שלא יהיה דין חמור. אז מה הוא בא? מוסיף מים. כמו שאלה שנוהגים לפני שעושים קידוש, לוקחים את הטיפות שבהם הדיחו את הכוס לפני קידוש, ומה הם עושים? את המים האלה מכניסים בתוך הבקבוק של יין מלמעלה. למה? כי היין הוא גבורה, ושמים על הגבורה חסדים. למה? כדי למתק את הדינים. אומר הגאון מווילנה, אותו דבר. אתה עכשיו, אם חס וחלילה נגזר עליך ביום הכיפורים, אתה רוצה למתק אותה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מידת הדין שנחתמה עליך, זה מידה של הדין, זה מידה של כוס בגימטריה, אלוקים. אז מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, כנס לסוכה, שהסוכה גימטריה של 91. מהי 91? שם הוויה ושם אדנות, זה שם של רחמים. אם תצא לסוכה, תהיה בצילה דממנותא שלי, כך תנצל. אומר הגאון מווילנה, עכשיו זה טוב מאוד. משל לעבד, עבד שבא למזוג כוס לקדוש ברוך הוא, הוא בא למזוג, מה הוא רוצה? עם הכוס בגימטריה 86, זו מידת הדין, הוא רוצה לקחת את המים ולהכניס את המים בתוך הגביה. למה? למתק את הכוס שהוא היין שגימטריה שלו אלוקים, ולמתק אותו שלא יהיה חמור, שלא יהיה דין קשה. זה מה שהוא הולך לערב עכשיו, את המים בתוך, מה עושה האדון? הוא לא רוצה לקבל את המים, אז מה הוא עושה? שופך לו קיטון על פניו, זורק אותו החוצה. למה? זה סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה להמתיק לו את הדינים. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה להמתיק לו את הדינים, אז הוא היה מאפשר לו למזג את הכוס בתוכו. אם הקדוש ברוך הוא בא ומוריד לו גשם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה למתק לך את הדינים. אם אני לא רוצה למתק לך את הדינים, אני רוצה שהדין יבוא עליך במלואו. אז לא תצא גם פתרון בחובת גלות. אם לא תצא בחובת גלות, אז גם לא היית בסוכה, לא קיבלת את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שזה ההוויה והאדנות. יצאת מחוץ לסוכה, לכן אתה חוזר בחזרה לתוך הבית. אם אתה חוזר בחזרה לתוך הבית, אז אין לך הנהגה של רחמים, אלא יש לך רק הנהגה של מידת הדין. זה הביאור של הדבר, בעבד למזוג לרבו. על פי זה, מביא הספר מנחס עושר, מה שהוא שמע מהרבע שלו. הרבע שלו, הכוונה, זה הרבע מקלויזנבורג. הרבע מקלויזנבורג אומר על העניין של האבוקות. הרי ידוע שהיו, הגמרא בסוקי אומרת שהיו מזרקים אבוקות, בזמן צמחת בית השואבה, התנאים היו משחקים עם אבוקות. יש כאלה שמשחקים עם 4 אבוקות, משחקים עם 8 אבוקות. ככה רש"י מביא. שאל הדבריאצים, דבר ראשון, למה משחקים עם אש שמה? זאת אומרת, פשוט מאוד, כי זה מיסוך המים. אש זה דין, ומיסוך המים זה רחמים. כל חג הסוכות זה עירוב של רחמים בדין. אתה רוצה להזכות לרחמים בתוך הדין. אז מה עושים? בניסוך המים, שמנסחים את המים ומביאים רחמים בחג הסוכות, לכן משחקים עם אש כדי לערב את עמידת הדין ביחד עם דס רחמים. שאל הדבריאצים, האדמו"ר מגלויזנבורג אומר, אז למה כתוב ברש"י שהיו משחקים או ב-4 אבוקות או ב-8? ואין כאלה ששחקו עם 5, אין כאלה ששחקו עם 6, אומר, או 4 או 8. אומר, למה לא? אומר, פשוט מאוד. אלה שידעו לשחק עם 4, הוא אומר, זה אלה שכיוונו כנגד שם הוויה, י' ק' ו' ק'. אלה שישו ב-8, אומר, הם ידעו לצרף גם את ההוויה ביחד עם האדנות. כמו שהסוכה היא 91, לכן רש"י כותב, או 4 או 8, לא שיחקו שם לא ב-7 ולא ב-6. שיחקו רק ב-4 או ב-8. אומר, למה? כי כל זה נועד להביא את מיתוק הדינים שנמצא ב-י' ק' ו' בשם אדנות, שזה המיתוק של חג הסוכות שנעשה בעניין המספר 91 שנמצא בתוך חג הסוכה, זה כל העבודה של חג הסוכות. ברגע שהקדוש ברוך הוא שופך לתוך הסוכה, הקדוש ברוך הוא שופך מים, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה למתק את הדינים. אם הוא לא רוצה למתק את הדינים, לכן, אומרת הגמרא, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. עד כאן הדברים הנפלאים שמלמד אותנו הגאון מווילנה. אם ככה נוכל בעזרת השם, רבותיי, מה קרה? אם ככה נוכל בעזרת השם עכשיו להסביר את הדברים באופן נפלא ביותר. ידוע לכולם פרי החג 70 במספר. כך כתוב ברש"י, פרשת פנחס, פרי החג 70 במספר, והם פוחתים והולכים.
אומר רש"י, פרי אחת כנגד 70 אומות, והם פוחדים לא הולכים, אומר רש"י, שתי חכמים, תמיד בדרך כלל הקדוש ברוך הוא, בכל המצוות זה מעלה, וכאן זה פוחד והולך, ללמד אותה שאומות העולם עתידים להתבטל מן העולם. אומרת הגמרא, אומר רש"י, כבשי אחת, כמה כבשים יש? 98, 98 כבשים כנגד עם ישראל, וה-98 האלה כנגד עם ישראל, שהם 98, מה זה קשור ל-98? אומר רש"י בשם מדרש אגדה. ו-98 הכבשים שמקרינים כנגד ישראל, שנאמר שא פזורו ישראל, נועדו לבטל את 98 הקללות שיש בפרשת כי תבוא. יוצא שה-90, לא רק הביטול שאתה נכנס לסוכה מבטל, גם ה-98 קללות שישנם מבטלים על ידי 98 כבשים שמקרינים. גם זה בא לידי ביטול. טוב, מה הקשר? הקשר לכאורה, 98 מול 98, אז יש הרבה מי שרוצה לעסוק בזה, יש, ראיתי באחד הספרים שחוגג על המילה צחצחות. יש שם צחצחות, יש פעמיים צדיק ח', צדיק ח', צדיק ח', ואמר צחצחות. הצחצחות, הצדיק ח' האלה של הכבשים, מתבטלים על ידי הצדיק ח' של, על ידי הצדיק ח' כבשים, וזה מושג של צחצחות, יש עדי הרבה בספרי הקבלה חוגגים סביב העניין של צחצחות. לא ניכנס כרגע לזה, זה קשור לכמה וכמה דברים, נעזוב את זה למועד אחר, נדבר על זה בעזרת השם פעם, נגיע לפרשת כי תבוא ונדבר על הצחצחות בהרחבה גדולה. לא שחשכים, אלא צחצחות. לדעת איך מבטאים את זה. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, מה שנוגע אלינו והביטוי שלנו, אנחנו רוצים להשתמש ביסוד נפלא ביותר. ידוע לכולם אשר רש"י מביא גם בפרשת פינחס, גם בפרשת נוסוי, כותב רש"י. פרים כנגד אברהם אבינו, שנאמר ולבקר עץ אברהם. עיל כנגד יצחק אבינו, לקחו את העיל שנשחט תמורתו של יצחק אבינו. כבשים כנגד יעקב אבינו, שנאמר והכבשים הפריד יעקב. כך מביא רש"י בשתי מקומות בשם מדרש. יוצא שהכבשים שייכים ליעקב אבינו, 98 כבשים כנגד יעקב אבינו. יעקב קשור לחג הסוכות, כמו שכותב הטור. הטור כותב פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות, עיל. שממנו תקעו במעמד הר סיני, ניקח מהקרן של העין, וסוכות כנגד יעקב אבינו, שנאמר יעקב נשא סוכותו. עד כאן הדברים מפורסמים ביותר. בא הספר שם ישמואל, חג הסוכות, שנת תרע"ח, והוא אומר דבר שהוא שמע מאבא שלו. הגיד לי אבי, כך הוא כותב, בשם אבי בעל אבנזר. הנה צדיק ח' כבשים שמקריבים בסוכות, באו לבטל צדיק ח' קללות שבמשנה תורה. וכן איתה בפייטן, הפייטן והפיוטים ליום שני לחג הסוכות, רציתי שיאים 8 ו-90, קלו אבן תוכחות 8 ו-90. הגיד לי אבי זצ"ל, ככה הוא כותב, כי בתוכחות כתוב למה מקבלים 98 קללות תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. הכל הקללות הרי באות בגלל שמחה וטוב לבב, ובשמחה מרוב כל, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חג הסוכות, זמן שמחתנו. בזמן הזה אנחנו משמחים, שמחים. אם אנחנו שמחים, אז זה מבטל את תתחי קללות. כל מה שקיבלת את הקללות אומר את התורה פרשת כי תבוא, תחת השם לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. אם אתה שמח בחג הסוכס, אז החג הסוכס מבטל. לכן יתנו לך צדיקי כבשים. הכבשים האלה כנגד יעקב אבינו, כותב השם ישמואל, היות ויעקב אבינו היה האב השלם, הוא נקרא בחיר האבות, האב של שלמות, וכתוב שאין השמחה שורה אלא בדבר שלם, כך כתוב בחז"ל, כל השרוי בלא אישה, אומרת הגמרא, שרוי בלא שמחה. למה? כי הוא אדם לא שלם, הוא רק פלגא דגופא. מתי שהוא מתחבר עם אישה, הוא נהיה אדם שלם. לכן גם אוכלים לו על עוונותיו, כי הוא לא יכול להיות בשמחה אם יש לו עוונות. למה אנחנו יכולים לשמוח בחג הסוכות? כתוב במפרשים, כי פתחנו את יום הכיפורים. אור זרוע לצדיק ולישנה לב שמחה. כל הזמן שאדם נמצא עם עוונות, לא יכול לשמוח. למחרת יום הכיפורים, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בטוב יום עיניך. למה? עכשיו אתה יכול בשמחה. כל מה שהיית עם עבירות לא יכולת לשמוח, אבל עכשיו אתה יכול לשמוח, ברוך השם מנוקים כל העוונות. הגעת לשלמות, עכשיו אתה יכול לשמוח. אומר השם ישמואל, עניין השמחה לא תמצא אותו אצל אף אחד מהאבות, רק אצל יעקב אבינו. הוא מביא פסוק בספר ירמיהו, שם כתוב, רנו ליעקב שמחה. לא אצל אברהם תמצא שמחה, לא אצל יצחק תמצא שמחה. למה? האבות היו שלמים, הוא אומר, אבל יצא מהם פסולת. הפסולת הזאת מנעה מהם את השלמות שלהם. למרות שהם היו שלמים, הם לא יכלו להקרין את השמחה. מאברהם יצא ישמעאל וכל זה כתובה. מיצחק יצא איסו. היחיד שמיתתו הייתה שלמה, זה יעקב אבינו. מישהו שלם יכול לשמוח. יעקב שהיה שלם, והבנים שלו 12 כולם היו בשלמות, הם יכולים לשמוח. לכן נאמר אצל יעקב, רנו ליעקב שמחה. אלה דברי השם ישמואל בשם אבא שלו בעל אבנזר. אם ככה רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא בעזרת השם להיפרד. שימו לב. אמרנו בראש השנה, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולמים. ראש השנה.
אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם אבל בנים. דרישה, רחמנו כרחם אבל בנים, אם כעבדים. איננו חת להיות, נושאים עיניים לשמיים, עין אינו יוצאים לכל השמיים. מבקשים הקדוש ברוך הוא. עד מתי? עד שתחננו ותוציא כאור משפטנו, היום קדוש. מה זה כאור משפטנו? מתי יוצא החוצה כאור משפטנו? מתי זה יוצא החוצה? זה יוצא החוצה בשנה רבה. היציאה לאור של הדינים, מתי אתה יודע מה נצא להיגזר? בהושנה רבה שהפתקים נמסרים לשלוחים, שם אתה מקבל, אתה יודע, ים של דרם, כל אחד אתה מתחיל לדעת מה קרה. כל מה שקרה יוצא מאותם ימים, הימים הנפלאים האלה שנקרא הושנה רבה. וככה, באים רבותינו ואומרים לנו חידוש גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבת נפש. ויות הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבת נפש, ואמר רבותיי, הדרך לשחייה בדין זה כרחם אב על בנים. זה הדרך לזכייה בדין. למה? המבחן, מי שזוכה בדין, מי שהוא בן, עבד מקבל עינינו לחתלויות. עבד כל הזמן עושה את עיניו, רחמים, הוא לא מגיע לו. הוא מבקש רחמים. בן רחמי אב על הבן זה באופן טבעי. איפה בן אדם מגיע לבחירה? מי בן, מי לא בן? אומר הספר דעת חיים יסוד נפלא ביותר. אם יש לך שניים שעובדים אצל בעל הבית, אחד הוא בן והשני הוא עבד. כשהבעל הבית אומר, תביאו לי כוס תה. אז העבד הולך, מביא כוס תה, שם לו שתי סוכרזית ומביא לבעל הבית שלו. אבל הבן לא מביא רק סוכרזית. הבן יודע שהאימא עשתה עוגה. אתמול בערב, אז הוא ניגש למזווה, מביא משם חתיכה עוגה, אומר, אבא, זה אימא אתמול עשתה פצפוצי אורז עם פצפוצי שוקולד עם קוקוס. תראה איזה עוגה טעימה עשתה לחג הסוכות, משהו מיוחד, נביא לו. למה הוא מביא את זה? הוא מביא את זה לאבא, למה? כי הוא יודע מה האבא אוהב. אז הוא ממנו, הוא מביא אותו, הוא מביא מה שאבא אוהב, אז הוא מביא לו הרבה יותר מה שהוא מבקש. זה היסוד הגדול. אבל עם כל זה, בין הרבה יותר, מביא יותר. אומר הספר דעת חיים, חשבון נפלא, שימו לב. מה קורה כשהבן רחמנא ליצלן נפל? נפל, עשה איזה מעשה, מעד. הוא צריך לשבת בכלא. האבא מוכן לשלם מאות אלפים רק להוציא את הבן שלו משם. למה? כי רחמי אבא לבן. אבל אתה יודע שהוא חתם. מה אכפת לי חטא לא חטא? אני צריך להוציא אותו משם. עבד, אם הוא חטא, האדון לא יוציא אותו משם. חטא, אתה אומר, תיכנס בפנים. גם אם תראה שהוא מוציא אותו, זה לא בגלל שהוא אוהב את העבד שלו. הוא מוציא אותו רק בגלל סיבה אחת, בגלל הנוחיות. הוא רוצה את העבד הזה, כי העבד הזה מכיר כל פיפ שלו וכל שיגעון. הוא אומר, עכשיו אני אתחיל לאמן פיליפיני חדש, עד שהוא יתרגל לכל הקונצ'ים שלי, יחד 3 חודשים עבודה. בוא, תבל חדרה, אני אשל כמה לירות שיחדור לחזרה. זה לא בגלל שרחמי האדון על העבד שלו. רחמי האב על הבן, הוא מוכן לשלם מיליונים רק לחלס את הבן. זאת אומרת פשוט מאוד. מה נקודת המבחן אם אתה בן או עבד? אם אתה עושה את זה בשמחה או לא. הבן תמיד מחפש להיטיב לאבא. העבד עושה בדיוק מה שאומרים לו. אומר הקדוש ברוך הוא. הדין לא נגמר. הדין ייגמר בו שנה רבה. זה סיום הדין. אבל מה? אני רוצה לזכות אתכם. איך אני אזכה אתכם? גם אם נחתם משהו ביום הכיפורים, דבר ראשון תלכו לסוכה. הסוכה שם נמצאת מידת הרחמים שלי. אם הסוכה נמצאת מידת הרחמים שלי, אז שם תזכו בדין. שם תמזגו את המים ביחד עם היין. אבל יגיע הושענא רבה בזמן חיתום הדין, שם זה תוציא כאור משפטנו. איך תזכו בדין? בדין הזה תזכו אם תהיו בנים. בן יכול לעמוד לפני אבא בדיוק כמו חוני המעגל. ריבונו של עולם, אני אג וגע, אני לא יוצא מכאן. תוריד גשם קצת קצר, ארוך, רלו, זה חזק. למה? אמר רבי שמעון בשטח, אם מלא חוני אתה ניגודר עליך נידוי. אבל מה אני יכול לעשות שאתה מתחתה כבן אצל אבים? במגמרא כתוב, אמר לו, כמו בן שבא אצל אבא שלו, אומר, אבא אני רוצה חם, אבא אני רוצה קר. ילד תינוק בשנתיים יושב בעגלה, אבא אומר, תביא בקבוק, שותה, אומר, אבא, חלב חם, תשים מים קרים. מוסיף קרים, אבא, זה יותר מדקה, תוסיף חמים. אבא הולך, לא, הולך, עוזר, הולך, עוזר, מה, כי עבד שלך? רחמי אבא לבן, זה המציאות, הקדוש ברוך הוא הביא את הנקודה הזאת. איפה נקודת המבחן, איפה אתה נמצא? נקודת המבחן נמצאת באחת. אם אתה שמח בעשיית המצוות או לא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם עכשיו חג. אחרי יום הכיפורים שנבחרתם מהעוונות, הגעתם לשלימות, כל זמן שאתם מלאי בעבירות, אתם לא מסוגלים לשמוח, כי חסר לכם להגיש רלי שמחו. עכשיו שנמחרו לכם, כמו שחתן מוכנים לו, הוא יכול לשמוח, הוא הגיע לשלמות, אתם יכולים לשמוח עכשיו תלוי מה יהיה. אתה נכנס לסוכה, בוא נראה מה קורה. יש בן אדם נכנס לסוכה, פעם לא אומר, זה נמאסתי, בוא נלך מפה, פה מזגנים, קציות, ג'וקים, ובורח החוצה. אומר, זה סימח, פה אין לו חשב. אז יש לך, אתה בורח החוצה בקרציות, אי אפשר להירדם, והמיטה כזאת, וזה רע, לא מסתובב, וכי אתה רוצה להירדם, אז הם התחילו לשיר מה עושו בדיוק בשוקה השנייה. אתה לא יושב במיטה שלך, אתה לא יכול, אתה לא ירדע, אתה מכין את האצבן, זה מה שאני רוצה לבדוק. האם אתה שמח, אתה נמצא בגלות? טוב לך כאן, בגלות, אבל בוא נראה אם אתה שמח בגלות.
אם אתה תשמח, אתה זוכה ביום קדוש, כשקודם הוא יוציא כאור משפטינו, תזכה להנהגה של בן. זו ההנהגה שהקודש ברוך הוא רוצה לבחון אותנו. לכן, הקודש ברוך הוא אומר, אני יודע שהדין לא נגמר, אבל היות והדין לא נגמר, לכן אני אומר לך, ושמחת בחגיך, והיית שמח, וחוץ מזה הוא שמחתם לפני השם אלוקיכם. כנס לסוכה, שם הנהגה של רחמים, אם נגזר עליך גודוס, כנס בפנים, תראה איך אתה מרגיש בתוך הסוכה הזאת. עם כל הגלות הזאת, עם כל הקשיים שיש, אם אתה שמח במצווה הזאת, זה סימן שאתה הנהגה של בן. אם אתה הנהגה של בן, אז רחמינו כרחם אבון ואבונים. זה היסוד הגדול שכתוב כאן בחג הסוכס. כל אחד יכול לבחון את עצמו, איפה אתה נמצא בהנהגה הזאת. אני חושב שזה גם מה שכתוב בשולחן ערוך, שראוי לקום. במחרת יום הכיפורים כתוב, ראוי לקום מוקדם. כך כתוב. במחרת יום הכיפורים ישכים בבוקר לתפילה. כך כתוב בהלוך. מה קרה? מתחילים להשכים בבוקר, במחרת יום הכיפורים. ברוך השם, נמחלו לך ארונות. תראה בבוקר שאתה שמח, ברוך השם. כמו שכתוב אצל נחמיה. כתוב נחמיה, כתוב. איך זה כתוב? כתוב זה כתוב בספר נחמיה, אני כבר לא זוכר, הוא היה משרת אצל השתחשתא. השתחשתא או משהו כזה קראו לו שם, בספר דניאל כתוב. אז הוא נכנס יום אחד, הוא ראה אותו את הפנים שלו, הוא ראה שהפנים שלו נפולות. הוא קיבל בשורה מירושלים שנשפצה החומה ונשרפו הדקית, זה הגיע לשם. אז הוא בא אליו ואומר לו, דניאל, למה אתה מסוברח? מה קרה לך? מה אתה מסוברח? מדוע פניך רעים היום? אין זה כי מרוע לב, כך הוא אמר לו. מדוע פניך רעים היום? הוא אומר שם, רזה כמדומני, אומר. ואיך עוד הדבר כזה? אדם שמשרת את המלך נמצא בדיכאון. אמר לה, אם אתה לא חולה, איך אתה בדיכאון? אלא רוע לב, אומר הרד"ק, זה סימן שאתה לא מרוצה ממלכותי. אדם שמרוצה מהמלכות שלי צריך להיות כל הזמן בשמחה. השמחה, ברוך השם, זכית. יום אחרי יום הכיפורים, אתה זוכה לקום בבוקר לעבודת השם יתברך. המלך רוצה אותך עוד יום בעבודת השם. כמה אתה צריך להיות שמח. כמה בשמחה, ברוך השם, קמת בבוקר. אתמול נחתמת, מי יודע מה נחתם? בבוקר קמת, אתה רואה שאתה עובד, הכל עובד ברוך השם. תקפוץ מהמיטה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא השאיר אותך עוד יום, תהיה שמח, כמו שאומר הרמב״ם. מצוותו של השמחה, כותב הרמב״ם, שישמח עוד יום ועשייה סמית ובוועדת הקל שטיבה בהם, אבוי דו, גדול אלוהי, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר, תחת אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה. כך מסיים הרמב״ם בהלכות כלולה, בהלכות חג הסוכות, כך מסיים הרמב״ם. האבוי דו שלנו, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחו. ושמחו זה לא נקרא שאתה מדליק בוקשות ואתה קופץ ברחובות, זה לא נקרא שמחו, זה רק נקרא דיאטה מצלחה לאנשים שאין להם אפשרות לעשות הבא. קופצים ועושים דיאטה, חוץ מזה זה לא עוזר שום דבר. שמחה זה דבר פנימי, אתה צריך לדעת לשמוח בזה שהקדוש ברוך הוא בחר בך להיות עבד השם. זה העבודה שלך, להיות אדם ששמח בעבודת השם יתברך. כתוב, רבי ישראל סלנטר, ראיתי שאחד התלמידים שלו כותב, מעולם לא ראיתי אדם שמח כמו רבי ישראל סלנטר. כך הוא כותב בסוד סלנטר. אבי תנועת המוסר, הייתה צריך לראות שאדם כזה, תראו בפחד, אבי תנועת המוסר מעיד עליו אחד תמיד, מעולם לא ראיתי אדם שמח כמו רבי ישראל סלנטר. מה הוא שמח? בואי נעשה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל עמים, נתן לנו תורתו, נתן לנו לעבוד אותו, נתן לנו לשרת אותו. כל אחד שהיה אומר, שמע, אני עובד אצל זה וזה, ודאי שהיית שמח. אתה עובד אצל הקדוש ברוך הוא, אתה עבד של הקדוש ברוך הוא, אין לך שמחה יותר גדולה מזו. אם כך נלך לחג הסוכות בשמחה גדולה, נזכה לקדוש ברוך הוא שנזכה לאהבת בנים, ובזכות זה נזכה שהשנה הזאת תהיה שנה של שמחה אמיתית בעבודת השם, ונזכה כולנו בעזרת השם, בביאת גואל צדק ובמהרה